לחץ באישית על כל המגרש של פנתנייקוס. מי לוקח פה זריקה? דיאמנטידיסים או קלטס? קלטס הולך כל המגרש. הנה קלטס מקבל, פאפה ניקולו עליו. קלטס מאתר. איזה סל של קלטס. המחצית הראשונה מסתיימת. שמע, גם לי צריך להצליח משהו, לא? יפה, יפה. 46 פנתנייקוס, אולימפיאקוס. 39-7 לפאו פיני. אפשר לחזור מזה? קודם כל אפשר לחזור. תראה מה עושה לו קלטס לפאפה ניקולאו. הצנצנת הסלגן. זה כמו מסי בקלאסיקו. אקמול, אקמול. הוא צריך הצנצנת אקמול בשביל לצאת מה... בבקשה, סיבב אותו פעם אחת, סיבב אותו פעם שנייה, כמו בחנוכה. איזה. אתה אומר אפשר לחזור משבע?